כי החוגג הבא הוא לא סתם רקדן, הוא סופר רקדן, מולטי טאלנט, באמת, רקדן מאוד ורסטילי, אחד מרקדני הקובאני הכי טובים בישראל, ואומר את זה באהבה, מישהו שגם מאוד מאוד אוהב לרקוד קובאני. או פילוס כמובן היקר, שבשנה וחצי האחרונות עשה דרך מדהימה בבצ'אטה, והופך להיות פה אחד מהמדריכים המובילים ואחד הרקדנים. אני אומר לכם באחריות, תזכרו את זה טוב, את הבחור הזה, אנחנו בהוואנה קלאב נרים אותו גבוה גבוה, ואתם הערב תעשו לו שמח. אז אור, מכל משפחת הוואנה קלאב, צוות המדריכים, הרקדנים, וכמובן פותח את הריקוד, אני מניח, עם בת הזוג לריקודים. רעותי שלנו שחגגה השבוע שעבר, אור, אוהבים אותך. על המוזיקה, די-ג'יי נאש. שלי אור. Because they're like,
תירגע, לא, תראה כמה הן אוהבות אותך, תראה. כמובן שכולנו אוהבים אותך, שוב המון המון מזל טוב, כל משפחת הבן הכלל, מצד ימין של הדי-ג'יי, שמפניות ועוגות, כבר מחכות לכם. אנחנו ממשיכים במסיבה, כמובן הבצ'אטה, על המוזיקה. די-ג'יי, נאש! די-ג'יי, די-ג'יי.